שלום לכולם, היום אנחנו נלמד איך ליצור שקופית אינטראקטיבית על ידי יצירת משחק כלשהו, שאלות ותשובות, בוחרים את התשובה הנכונה. איך עושים את זה? נכנסים לתוכנת הפאורפוינט ואנחנו בוחרים בשקופית כותרת. יש לנו שתי דרכים לעשות את זה, שקופית חדשה ובוחרים כותרת בלבד, או שמשתמשים בשקופית הקיימת ומוחקים את המיותר, את הכותרת שנמצאת למטה, לחיצה על delete ומרמים את זה קצת למעלה, שיהיה לנו מרווח. לפני שמתחילים עיצוב שקופית, בוחרים את העיצוב המתאים. אוקיי, ואני מתחיל לעצב את השאלה. היכן השאלה שלי תהיה? נמצאת המכללה האקדמית, או שהיכן נמצאת מכללה ללימודים אקדמיים. אוקיי, סיימנו עם השאלה. בוחרים את התשובות. התשובות צריכים ליצור אותם רק בעזרת אובייקט WordArt. איך עושים את זה? הוספה WordArt, בוחרים את התשובה הראשונה. בוא נגיד, אני אכתוב בחיפה, שם את זה מצד ימין, או שאני עושה העתק הדבק, או שאני יוצר עוד הפעם תשובה שנייה. אני כותב התשובה השנייה ואני יוצר עוד תשובה בעזרת ה-WordArt. חשוב לדעת רק WordArt שזה יעבוד טוב, ואני בוחר התשובה האחרונה. אוקיי, סיימתי עם התשובות. יש לי שאלה עכשיו ויש לי 3 תשובות. אוקיי, שלב שני, אני בוחר את התמונות, שתי תמונות, תמונה שתביא על התשובה הנכונה ותמונה שנייה שתביא על תשובה לא נכונה. איך עושים את זה? מורידים, או שמורידים תמונות מהאינטרנט, או שאנחנו בוחרים תמונות מהמאגר של התמונות. במקרה הורדתי שתי תמונות, הוספה תמונה, ואני יורד איפה ששמתי אותם, ואנחנו יכולים לראות זאתי תביא לי, או שזאתי תופיע לי במקרה שאני לוחץ על התשובה הנכונה, וזאתי התשובה לא נכונה. אוקיי, אני עושה הוסף, ואני מקטין את זה קצת, ומפריע לי מאוד הצבע הלבן. מה אני עושה? צבע מחדש, ואני מוריד את הצבע, משאיר את זה שקוף, ועוד הפעם הוספה תמונה, בוחרת את התמונה במקרה שהמשתמש ילחץ על תשובה לנכונה, עוד הפעם צבע מחדש, שקוף, ואני מוריד את זה. אוקיי, עכשיו סיימנו עם כל ההגדרות ואני מתחיל בפעולה. איך עושים את זה? אני לוחץ על התשובה הנכונה ואני משייך אותה או קושר אותה לתשובה הנכונה. כלומר, התמונה הזאת אני צריך לקשור אותה לתשובה הזאת, והתמונה הזאת צריך לקשור אותה לתשובה הזאת והזאת פעמיים. איך עושים את זה? מתחיל בתשובה הנכונה עם התמונה שתופיע בתשובה הנכונה. אני לוחץ עליה, הנפשות, הנפשה מותאמת אישית, ואני בוחר, חשוב לדעת, את האפקט רק כניסה. לוחץ על כניסה, עושה או בוחר איזה אפקט שאני רוצה. בוא נגיד ניטור. שמתי את זה. מיד אני לוחץ על האפקט ובוחר תזמון. מהתזמון לוחץ על גורמים, התחיל אפקט בלחיצה על, ואני בוחר את התשובה הנכונה, שזה אור יהודה. לפני שאני לוחץ אישור, אני יכול לעשות גם אפקט, לעשות צליל
שהוא מתאים לתשובה הנכונה. יפה מאוד. אוקיי, בואו ננסה איך זה עובד. לוחץ על אור יהודה, זה עובד. אוקיי, אותו הדבר עושים עם התשובה הלא נכונה, אבל קושרים את זה פעמיים. לוחץ, הוסף אפקט, כניסה, ניטור, ואני לוחץ על האפקט, תזמון, גורמים, מתחיל, אפקט, ואני לקושר את זה עם התשובה הלא נכונה הראשונה שזה חיפה, אפקט, בוחר את הצליל, בואו נגיד אני רוצה התפוצצות, אוקיי, ואני עושה את זה עוד הפעם, לוחץ, הוסף אפקט, כניסה, ניטור, תסתכלו יש לי שניים פה, לוחץ עליה, תזמון, גורמים, מתחיל, ובוחר את התשובה האחרונה שזה בערך 7, אפקט, ואני בוחר אותו צליל התפוצצות, אישור, יפה מאוד. בואו עכשיו ננסה איך זה עובד. לוחץ בערך 7, לא טוב, תשובה לא נכונה, לוחץ חיפה, אני לוחץ אור יהודה, תשובה נכונה. כמובן אני יכול לעשות את זה שזה גם יעלם אחרי זה בהגדרות המתקדמות. תודה רבה לכם, ואני מקווה שאני הסברתי את זה כמו שצריך. תודה, כל טוב.